לעבור על הוצאה מרשות לרשות. עצה כמלוא פי גמל. מה זה עצה, אומר רש"י? זה תבן של קטנית. אז כמה מהחומר הזה צריך להוציא בשבת כדי להיות חייב? התשובה היא כמלוא פי גמל. אז יש דבר כזה שנקרא עצה, וזה נקרא תבן של קטנית. יוצא שכשאברהם אבינו עשה את הברית וירד לו דם, אז ממרא נתן לו עצה על המילה, כדי לעצור את הדם. החזקוני אומר את זה. החזקוני גם אומר את זה? הוא מביא את זה, אבל גם החזקוני טוב. יפה מאוד. השבוע אנחנו אומרים דברים חדשים בעניין הזה. אומר הרב שוט מקדשי השם, הרב מייזליש, למה הוא לקח עצה מגוי? והתשובה היא שאברהם אבינו כל הזמן עסק בלקרב אנשים אל כנפי השכינה. וכל הזמן היה מביא אנשים אליו הביתה ומתווכח איתם ודן איתם. הכל התחיל מזה שנתן להם אוכל. אבל אם הם לא רצו לברך, אז הוא התחיל להסביר להם ולהתווכח איתם. עכשיו, כתוב בגמרא מסכת סנהדרין שהקיסר אמר לרבי תנחום, תול יהווה כולן לעם אחד. בוא נהיה כולנו עם אחד. למה צריך שיהיה כל אחד בהפרדה ומפלגות? למה צריך את זה? נהיה כולנו עם אחד. מה אמר לו רבי תנחום? אמר לו, אין בעיה, אנחנו איתכם. רק מה? אנחנו כבר נימולים, אז אנחנו כבר לא יכולים להיות כמוכם. בואו נעשה הפוך. תמו לו אתם ותהיו כמונו. אז הקיסר הבין שהוא ניצח אותו, והוא אמר לו, תשמע, אמרת יפה, ניצחת אותי, אבל אסור לנצח את הקיסר. מי שמנצח את הקיסר מעונשו, שמים אותו בגוב של האריות. שמו אותו בגוב של האריות, והאריות לא אכלו אותו. כך הגמרא מספרת, מסכת סנהדרין, בדף למתת עמוד א'. יוצא שאברהם אבינו עשה חשבון כזה. אני מארח אנשים, ואני כל הזמן משתדל לקרב אותם תחת כנפי השכינה. הם באים להתווכח איתי, והם חושבים שהם ינצחו אותי ואני אהיה כמותם. אבל ברגע שאני אמול, כבר אין דרך חזרה שאני אהיה כמותם. זאת אומרת, הוויכוח הוכרע מראש, שאם הם רוצים להיות, הם חייבים להיות כמוני. אז הם יפסיקו לבוא. אז מה אתה אומר, ממרי? כדאי לי או לא כדאי לי? וזה לא היה אחרי שהשם אמר, אלא מראש, לפני שהשם אמר לו, אז הוא שאל, כדאי לי לעשות מראש את הברית מילה, או שזה יגרום שאנשים כבר לא ירצו להתווכח איתי. ככה יש סיכוי 50-50. אז הם באים, מתווכחים, ובסוף אני משכנע אותם. אבל אם אני כבר אעשה את הברית מילה, כבר אין את הסיכוי ההפך מזה, זה הבעיה. והוא נתן לו עצה על המילה באמת, שבינתיים הוא אמר לו כן, שהוא יכול למול את עצמו, ובכל זאת יבואו אליו לאכול ולשתות, כי העיקר מה שהם באים זה בגלל האכילה ושתייה ולא בגלל הוויכוחים. עד כאן החלק הזה. חלק נוסף, שלח לי, אני חושב, שנייה, נראה. האמת שזה מאוד מפריע, בבא, כבר כמה התלוננו, גם מזוז יש בניומין מזוז, לא, בניומין מזוז מפסגות, ועוד אחד גם כן שלחו שזה מאוד מפריע, הרעש הזה שבא מבחוץ, ככה כל הקיץ היה סגור החלונות, אבל עכשיו שומעים החזק, אז זה מפריע. שידע שיש פה חיים. טוב, בכל אופן, אני עכשיו לא רואה מי שם, אולי זה... דילגתי, אני לא יודע איפה זה. עוד הסבר, מה זה? הנה. כן, עטרת זהב של הרב שטרן. אבל כנראה ששלח לי את זה סלומיאנסקי, אני לא יודע למה לא ציינתי את זה בשמו. נראה לי שזה הוא שלח, אולי לא. טוב, על כל פנים, העטרת זהב אומר, מה זה ממרא נתן לו עצה על המילה? היה ספק לאברהם אבינו. כשמלים יהודי, מה מברכים? ברוך אתה השם אלוקים מלך העולם אשר קדישנו במצוותיו וציוונו על המילה. כשמלים גוי, שרוצה להתגייר, מברכים אשר קדישנו במצוותיו וציוונו למול את הגיירים. אברהם אבינו לא ידע מה לברך, למול או על המילה. מה היה הדין שלי עד היום? יהודי ערל,
או גוי שעכשיו אני מתגייר. מה עדיף? הלך להתייעץ עם ממרא, וממרא נתן לו עצה על המילה. נתן לו עצה על המילה. להגיד את הברכה ככה ולא ככה. זה אמר. הרב חליבה מאופקים, השבוע סוף סוף פגשתי אותו, איזה יופי היה, מה קרה? ישראל מאיר בן פנינה, יש בהקדמה פה להתפלל, ישראל מאיר בן פנינה, ראיתם? שורה שלישית מלמטה, ישראל מאיר בן פנינה, יהודי מאופקים שפתאום לא עלינו חלם, הגיע צ'אר עם אובס, היה כמה שבועות בלי הכרה בטיפול נמרץ בתל השומר, ואחר כך הוא התעורר, והיה בשיקום בבית לוינשטיין. הקהילה באופקים התנהגה מעל כל מה שאפשר לתאר. ישבו אברכים לידו יום ולילה. יום ולילה. מה? ועכשיו ברוך השם, הוא חזר הביתה, וביום, באיזה יום זה היה? שני אני חושב. אברך צעיר, כן. ישראל מאיר בן פנינה. והיה סעודת הודיה. ביום, מתי היה היורצייט של רחל אמנו? י"ד. שלישי. אז ביום שני בערב היה המסיבה של כבוד הרפואה שלו, ואני באתי לשם, הוא רקד איתי. זה לא יאומן, אתם לא יכולים לדמיין לעצמכם איזה נס זה היה. לא שהוא רקד, שאני. טוב, לא, באמת הנס היה שהוא רקד. זה ממש לא יאומן, הבן אדם היה מת כבר. היה, אני הייתי אצלו בטיפול נמרץ כמה פעמים. היה לגמרי לא פה. ואחר כך שכב במיטה כאבן שאין לה הופכין. לאט, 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 השם רחם, ברוך השם. אז שם פגשתי את הרב חליבה. לכן אני מספר לכם את כל זה. אבל כבר שהזכרנו את הירוצה של רחל אמנו, אז אני רוצה להגיד לכם שאלה מקדימה לפרשת וייצא. פשוט השבוע שהיה היורצה, הייתה זבת שלי, שאלה אותי, תאר לך שיש שתי אחיות, תאומות, גדלו באותו בית, למדו באותו סמינר, ויום אחד מציעים להם כבר שידוכים ברוך השם. אחת מציעים לה את רב חיים קניאבסקי, הוא אלמן. אז אומנם שהיא בת 17 והוא בן 87, אבל לא נורא. מה יש, תשרתי את גדול הדור, למה לא? לשנייה מציעים את יאיר לפיד. אומרת, השנייה לראשונה, אולי את מוכנה להתחלף איתי. מה הדין? היא הולכת לשאול את הרב, מותר להתחלף או אסור? מה הדין? זו שאלה. מרצון. היא רק שואלת אם מותר או אסור. היא רוצה לעזור לאחותה. מותר לה להתחלף או אסור? אם היא חושבת שתחזיר אותו בתשובה, אולי. אני חושב שתחזיר אותו בתשובה? ומי אמר שאז מותר? לא יודע, אז אמרתי, יש מקום למחשבה. זה השאלה, זה מה שהבת שלי שאלה אותי. למה ננס יעקב בדינה? סימן שמותר? לא, למה יעקב... עכשיו נחזור חזרה, עזוב, זה נכון, זה רק הדוגמה. אני שואל, איך זה יכול... אפשר, יכול להיות דבר כזה שיהיה מותר? לא, אבל למה יעקב ננס בדינה? למה יעקב נענש בדינה? זה שאלה טובה מה שאתה שואל. אחרי הכל, עכשיו אני אשאל אותך חזרה. תבוא הנכדה שלך מחר ונשאל אותך סבא. הכרתי בחור חילוני. אולי אני אתחתן איתו ואני אחזיר אותו בתשובה. מה אתה תענה לה? אני אחשוש עליה יותר מחר. שלום עליכם. מעניין. יעקב חשש, אז אני לא אחשוש. חשבתי נענשים על זה. חבר בך, סביב. אז איך מסבירים את העניין הזה? אני לא גדול כמו יעקב. כל הבעלי מוסר על מה מדברים? שיעקב אבינו
איך היא עשתה את זה ליעקב אבינו? שולם. הוא נתן לך סימנים כדי שלא יעשו את זה. ובסוף את מסרת סימנים. על זה מדברים כולם. או מדברים, למה יעקב אבינו לא כעס עליה? בשני הכיוונים האלה. אבל קלי שואלת אותי שאלה הרבה יותר קשה. היא אומרת, מי אמר שהיה מותר לעשות דבר כזה? רחל עשתה, ברור שמותר. עכשיו השאלה, למה זה מותר? מי אמר שלא עשתה להתחלף? מה פירוש? איזו מחיקה? מה זה מי אמר? מי אמר? איזו מחיקה גם אחרי שהיא הייתה נשואה ליעקב, רשי אומר שאיזו מחיקה שיעקב יגרש אותה. רשי אומר, שהיא בכתה. רשי אומר. שהיא בכתה. זה היה, או, זה לא היה. מי חלם שיעקב ייקח שתי אחיות? היא ידעה מראש שיעקב ייקח גם אותה? מה פתאום? אם יעקב ייקח גם אותה, אז לכתחילה שיקח שתיים וזהו. לא, היה מדובר או זה או זה. ואם את לא הולכת ליעקב, את הולכת לאיסו. אז זה מותר דבר כזה? מה היה? לא, הם ידעו שיש 12 ילדים, הם לא ידעו שיהיה 4 נשים. הם ידעו שיהיה 12 ילדים, 12 בנים. הם לא ידעו 4 נשים. מה פתאום? למה יחד מביא אמרה שהיא קיבלה את כל חלקה ולכן ארבעה מודד השם? מה? היו ארבע נשים, אז היא ידעה שזה החלק שלה. הרבה שוב, אני לא יודע נשים. מה? כשנבי נולד, לא היה ארבע נשים, היה רק שתיים. מי אמרה? הפעם מודד, רגע. בתעמוד מלדת, אז היא נתנה לה את התעמוד. מה פתאום? לא ידעו מראש. טוב, עכשיו אני לא זוכר להגיד, אבל כמעט ברור לי שהרשי אומר שהם ידעו שיש 12 בנים. יודעות של בן שדים, עם יעקב, ודלת נשים. אבל הם ידעו איזה דלת נשים? מישהו חשב שהוא יישא שתי נשים? שתי אחיות? מה? בגלל שהוא נשא שתי נשים. הלאה, מוריי ורבותיי, תנו את דעתכם על השאלה הזאת. אם יהיה תירוצים, שלחו, יש פאקס, יש מייל, יש הכל, שלחו, למה לא? נגיע לפרשת ויצא, כבר נדע את התשובה. על כל פנים, חזרה לענייננו. אז השבוע פגשתי את הרב חליבה, ועוד הוא מביא השבוע דבר מעניין. חום היום, הוא יושב בקרוב כחום היום. חום היום בגימטריה, גיהנום. בעל הטורים גם אומר. בעל הטורים גם אומר. הוא מביא את זה בשם רבינו יהודה החסיד. ולכך שמח... לכו באור אישכם, שהיה הוא פרק נון פסוק י' א', וההמשך הוא, הביטו אל אברהם אביכם. מה הסמיכות של זה לזה? אברהם אבינו יושב בביתו של גיהנום, כך כתוב בגמור ובעירובין. ומי שנימו לא נותן לו להיכנס. זהו, אז הוא יושב פתח האוהל כחום היום, הוא יושב בפתח של הגיהנום. ומי שנראה לו, זהו. אבל מה עושים עם מי שלא בסדר? אז כתוב כאן שהוא לוקח תינוקות שמתו עד שלא מלו, ומוריד מהם את האורלה, ונותנה עליהם, על אלה שחטאו, ומורידם לגיהנום. כחום היום. דבר חדש. טוב, הוא ממשיך כאן, אבל אנחנו נדלג על זה עכשיו. אתם תראו אחר כך את ההמשך. אנחנו עוברים, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. אומר המדרש שהיה מצטער באורחין. היה מצטער באורחין. למה? הוא רצה שיהיה אורחין, אבל היה כל כך חם שלא באו אורחין, אז היה לו צער גדול מזה. והקדוש ברוך הוא ראה את הצער שלו, ואז שלח לו אורחין. אז שואל על זה הרב מייזליש, שוט מקדשי השם, הקדוש ברוך הוא לא ידע שהוא יצטער מזה? הוא הרי הוציא חמה מן הרתיקה כדי להקל עליו. הוא לא ידע שיהיה לו מזה צער? מה היה אהב אמינה ומה המסקנה? מה רב יוסף, אתה שומע אותי? נראה לי אתה היחיד שמקשיב היום. כן, שואל שאלה. בשבילו היה שווה. כן. חיכה לא אורחים, אבל תמיד היה לא אורחים. אז למה חיכה לאורחים? כי עכשיו לא היה כנראה. כל יום בשמונה הגיעו 10 אורחים. 8 עבר, 9 עבר, לא הגיע אף אחד. חם בחור. היה חם בחור. לא, הוא שואל... הוא שואל מאתמול לא נשאר איזה מישהו. כן. כנראה שלא.
היה חמסין. הודיעו שסנדי מגיע. חדש, מה חדש? מה חדש? מה שאתמול, אתמול, בסדר, אבל אני רוצה עכשיו לראות. אז גם אתמול לא היה. משנה, בין כך ובין כך, בואי זי. השאלה היא, אז אם השם ידע שיצטער, למה הוציא חמה מן הארתיקה? מביא על זה סיפור מאוד יפה. מביא על זה סיפור יפה, שהרבי מצאנז, הדברי חיים, עליו השלום, אז היו האברכים אצלו מקבלים 10 בטלנים שלמדו בכולל אצלו, היו מקבלים איזה מלגה. מתי היו מקבלים? ביום שישי. והיה מאוד דחוק להם, כי יום שישי כבר היה הכל לחוץ וזה. הלכו שני בטלנים, שניים מהאברכים, ואמרו לו לדברי חיים, אמרו לו, תשמע, זה המון עוגמס נפש, הלחץ הזה של מיום חמישי עד יום שישי, שעוד אין ממה לקנות. אולי הרבי יכול לתת את זה קצת קודם, אפילו נותן בדרך כלל 8 גרושים, ייתן לנו רק 6 גרושים, אבל ביום חמישי, לא ביום שישי. אמר, אני שומע, אני אשאל את הקדוש ברוך הוא. אני אשאל את הקדוש ברוך הוא. מה זאת אומרת? יש לו קשורים, הוא יכול לשאול. בקיצור, שבוע הבא, נו, הוא אומר, כן, שאלתי. אמרתי שהאברכים אומרים שיש להם צער, שהם לא יכולים לעשות, לסדר את השבת, זה מספיק מוקדם. אולי אני אתן להם. אז מה, נו, מן השומיים? אומר, מן השומיים אמרו, היידיש עוגמס נפש, איזמר וורט ושש גרוש. מרוורט. זאת אומרת, בעיני הקדוש ברוך הוא, שווה ההנחה של יהודי, שהוא רוצה לעשות את המצווה, ומשתוקק לעשות את המצווה, ולא יכול לעשות את המצווה, שווה יותר משש גרושים. זה הקדוש ברוך הוא רצה מאברהם אבינו, שיצטער על זה שאין אורחים. ומילא מהצער הזה, זה לבד זכות גדולה. מה התרגום של המילה ורן? שווה. מר זה הרבה, כן. מר זה הרבה, אנחנו כבר יודעים, בשבוע שעבר. כן. מהגמרא. מה? השם שלו. טוב, ממשיכים הלאה, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. המדרש, רבותיי, המדרש מביא את הפסוק השם צדיק יבחן. מביא על זה המדרש 3 משלים. משל ראשון, אומר רבי יוינוסון, היוצר הזה אינו בודק קנקנים מרועעים. אחד רוצה לקנות סירים של חרס. אז הוא שואל את הבעל הבית, את היוצר, תגיד לי, זה טוב? מה זה טוב? מה זה טוב? פלדה, בוא אני אראה לך. מתחיל לדפוק, איזה הוא לוקח, את החלש או את החזק? חזק. כמובן. זה משל אחד. השם צדיק יבחן, את מי השם בוחן? רק את הצדיקים. את אלה שהם חזקים. הלאה. משל שני, אומר המדרש, אמר רבי יוסי בן חנינה, הפשטני הזה, בשעה שהוא יודע שהפשטן שלו יפה, כל שהוא קודשה היא משתבחת. וכל זמן שהוא מקיש עליה, היא משתמנת. ובשעה שהוא יודע שהפשטן שלו רעה, אינו מספיק לקוש עליה אחת עד שהיא פוקעת. כך אין הקדוש ברוך הוא מנסה את הרשעים, אלא את הצדיקים, שנאמר השם צדיק יבחן. משל שלישי, אומר רבי אלעזור, משל לבעל הבית שהיו לו בית פרות, אחת כוחה יפה ואחת כוחה רע. על מי הוא נותן את העול? לא על זאת שכוחה יפה. כך הקדוש ברוך הוא מנסה את הצדיקים, שנאמר השם צדיק יבחן. שואל הבצבל, וכי אחי המדרש לא שמח על האינטליגנציה המינימלית שלנו, שנבין כבר מהמשל הראשון את העיקרון הזה. למה הביא עוד משל? 3 משלים, כולם אותו דבר. רק זה עם קנקן, וזה עם פשטן, וזה עם פרה. אותו הרעיון. מה, לא מספיק להביא את המשל הראשון, אנחנו נבין את ההמשך לבד. אומר הבצבל, יש כאן 3 משלים שונים. כשהבעל הבית מקיש על הקנקן, היוצר מקיש על הקנקן, האם יוצא מזה משהו לבעל הבית?
לא. האם יוצא מזה משהו לקנקן? לא. האם יוצא מזה משהו ללקוח? כן. הדבר היחיד שיוצא מזה זה לבעל הבית שעכשיו ירצו לקנות אצלו כי מבינים שהקנקן הוא חזק. במשל השני, הפשטני הזה דופק על הפשטן. האם יוצא לבעל הבית משהו מזה? בטח, הפשטן משבר. ומה יוצא לפשטן? גם הוא משתבר. מה יוצא ללקוח? שום דבר. במשל השלישי, יש לנו כבר פרה. האם לפרה יוצא מזה משהו? הפרה רק מצטערת. אז למה זה טוב? בסדר, אבל הבעל הבית מרוויח. לא רק הבעל הבית, יש כאן תוצאה. ותוצאה שמתקבלת על ידי מה? על ידי הצער שיש לפרה. יש כאן שלושה משלים שונים. המשל הראשון מדבר על זה שלפעמים הקדוש ברוך הוא נותן ניסיונות לצדיק, מקיש עליו, וזהו. ובשביל מה זה? שכולם ידעו שהוא צדיק. אתה ידעתי כי יראה אלוקים מה אתה. אמר לו מראש, אני מבקש ממך עכשיו תעמוד בזה, שכולם לא יגידו שהניסיונות הראשונים לא היה בהם ממש. תעשה לי טובה, תעמוד לי בזה. בשביל מה צריך? שכולם ידעו. זה הכל. המשל השני מדבר על זה שגם הצדיק משתבח. על ידי הניסיונות, האישיות שלו מתפתחת. מקיש על זה והפשטן נהיה יותר טוב. המשל השלישי מדבר שלפעמים הצדיק סובל כדי להציל את כל הדור. ורק הקדוש ברוך הוא יודע מה נועד הסבל הזה של הצדיק כדי להגן על כל הדור. הבנתי. זה אומר הרב בצבל השבוע. אז ככה, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו, יש לנו פה שלושה אנשים שבאו. ומי הם היו השלושה האלה? כמובן, מלאכים. אחד בא לרפות את אברהם, השני בא לבשר את שרה, והשלישי בא להפוך את סדום. ככה זה כתוב ברש"י, או איך זה כתוב? זה שבא לרפות אברהם. ככה אתה אומר? נעים צהר. כבודו, ככה זה כתוב בסדר הזה? איך זה כתוב? נציל את שרה כתוב ראשון. הראשון כתוב... הראשון... אחד לבשר את שרה, ואחד להפוך את סדום, ואחד לרפות את אברהם. מה היו שמותם של המלאכים האלה? מה? רפאל בא לרפות. גבריאל ומיכאל. כן, עכשיו שואל האמש, הרב אברהם מוישה שוורץ שואל, הרי הסדר לא היה ככה. הראשון בא לבשר את שרה? לא, הראשון ריפא את אברהם. שאלה שנייה, זאת אומרת, מה היה הנושא השני? לבשר לשרה, והשלישי להפוך את סדום. ואילו רש"י אומר הפוך. רש"י אומר... אז הוא אומר ראשון ואחרון, הוא לא אומר ראשון, הוא רק קורא אותו ראשון. הוא היה צריך להגיד לפי הסדר הכרונולוגי. הגמרא בבוא מציע פיו עמוד ב' אומרת, וירא והנה שלושה אנשים, מן נין הוא שלושה אנשים? מיכאל, גבריאל ורפאל. מיכאל בא לבשר את שרה, רפאל בא לרפא את אברהם, גבריאל הלך להפוך את סדום. אז הוא... עכשיו ככה, עוד גמרא יש, שלושה שהיו מהלכים בדרך, והרב הולך באמצע, והתלמיד שלו הולך בימינו, והקטן הולך בשמאלו. אז הוא אומר על זה האמש עכשיו, כשנחבר את שתי הגמרות האלה, תראה את התירוץ. היו פה שלושה. החשוב הלך באמצע. מימינו החשוב פחות, ומשמאלו החשוב עוד פחות. אז איך זה עבד? מיכאל, שהוא הגדול מכולם, שהוא שר ישראל, אז הוא הלך באמצע. השני זה גבריאל, הלך בימינו. והשלישי זה רפאל, הלך בשמאלו. עכשיו תראה איך זה עבד. מי זה הראשון שאברהם אבינו ראה? אה? אומר רש"י הראשון לבשר את שרה. מי זה שבישר לשרה? רפאל. לא. גבריאל.
גבריאל. מיכאל בא בבשרת שרה, והוא ראשון למה? כי הוא הכי חשוב מכולם, הוא הלך באמצע. מי מינו מי זה? זה שבא להפוך את סדום, זה גבריאל. ואחד לרפות את אברהם זה רפואל, הוא הלך בשמאלו. ככה זה עבד. כן. מי הציל את לוט? רפואל. אותו מלאך שבא לרפות את אברהם, הוא הציל את לוט. למה מלאך אחד לרפות את... תכף נדבר על זה, כבוד הרב, תכף נדבר על זה. בסדר? יוקחת מעט מים ורחצו רגליכם וישענו תחת העץ. יוקחת מעט מים ורחצו רגליכם וישענו תחת העץ. אומר רש"י, למה יוקחת נאמר כך ולא ואקחה? אומר רש"י, יוקחת על ידי שליח, והקדוש ברוך הוא שילם לבניו על ידי שליח שנאמר, וירם משה את ידו ויח את הסלע. מעניין מאוד, הגמרא כשמביאה את זה, מביאה פסוק אחר בפרשת בשלח. והקיטה בצור. אז למה הוא מביא רש"י מפרשת חוקת מהחטא של משה רבינו? עוד שאלה יש. מה היה דחוף לרש"י לספר על הדבר הלא טוב שאברהם עשה, ושמזה יצא דבר עוד יותר לא טוב? אומר על זה בגיליון במשנת רש"י, אומר על זה בשם הרב רב מוישה וייס שליטה מאלעד. אם היה משה רבינו נכנס לארץ והיה בונה את בית המקדש, מה היה קורה? מה היה נחרב? ואז מה היה קורה? אם היו עושים עבירות, היה צריך להחריב את עם ישראל חס וחלילה. אז יותר טוב שהוא לא נכנס לארץ. למה הוא לא נכנס לארץ? בגלל מי מריבו. אומר על זה רש"י, יוקח נא מעט מים. מה קרה שאברהם לא הביא בעצמו? אז הוא אומר, זה הכל היה בשביל מה? כדי שהשם ישלם את זה על ידי שליח, וממילא יהיה מי מריבו, וממילא עם ישראל יישאר לנצח. וישענו תחת העץ. הרב מיכאל וידל מנוף ציון, איפה זה נוף ציון? אני פעם ראשונה שומע את השם הזה. נוף ציון בירושלים. שכונה כנראה. אז הוא שולח בשם הרב מזוז שעץ זה עץ החיים. עץ החיים זה הכוונה גמרא. גמרא אז מי זה? גבריאל, מיכאל, רפואל ואברהם. ראשי תיבות. ישענו תחת העץ. ואקחה פת לחם וסעדו לבכם, אחר תעבורו. שואל על זה הרב בועז בר דיין בשם ספר מעשה חושב. אקחה פת לחם? פת ולחם זה לא אותו דבר? חיים? זה אותו דבר, לא? פת לחם זה פרוסה? לא, פת זה שלם. פת זה כיכר. פיתי, פיתי. אז א', יכול להיות שאתה צודק, ב', הוא אומר תירוץ מאוד חמוד. כולם יודעים שהגמרא אומרת מה זה תוטפות, תת בקטפי שתיים, ופת באפריקי שתיים. פת זה שתיים, וזה היה הרי פסח. אז הוא אמר, ואקחה פת לחם, אני אקח שתי כיכרות, אני אתן לכם, זה יום טוב היום. אקחה פת לחם וסעדו לבכם. פת זה שתיים. הרב פסים שם לב לאותה נקודה, הרב אהרון פסים, והוא כבר שלח את זה בשנה שעברה. הוצאתי את זה מהקלסר עכשיו, השנה. ואקחה פת לחם, אז הוא שואל, הרי פת ולחם זה אותו דבר. וגם עוד דבר, הוא אומר, וסעדו לבכם, אחר תעבורו. מה אכפת לך? הם, ברור שהם ילכו, אלא מה, יישארו פה, הם באו להישאר, לקבוע פה, להעביר את ה... יש בחירות, הם באו להעביר את הכתובת, מה? עוד שאלה. אומר, ואקחה פת לחם, זה לא ואקחה, ואתנה. על זה, על כל השאלות האלה, אומר הרב אהרון פסין, שאברהם אבינו, קודם כל אומר, כשאני נותן לך לאורח לאכול, זה מה שאני לוקח איתי לעולם הבא. ואקחה פת לחם. שתיים, למה פת לחם? אברהם אבינו, עם האוכל הזה שנתן לאורחים, מה הוא עשה? קירב אותם. קירב אותם, לאן?
לתורה, ואיך נקראת התורה? לכו לחמו ולחמי. אז הוא אומר, ואקחה פת לחם. אני אתן לכם לאכול, ואתם תתקרבו על ידי זה לתורה, לכו לחמו ולחמי. ואחר תעבורו, אחרי זה אתם תעבורו, לאן תעבורו? לכל מקום אחר, ותספרו לכולם, ותפרסמו את שם השם בעולם. עוד מילה אחת הוא מוסיף, פת בגימטריה, תלמוד. תלמוד, 480. פת בגימטריה, תלמוד. עכשיו רץ אברהם אבינו אל שרה, ואומר לה, שרה, מערי שלוש שאים, כמח סולת, לושי ועשי עוגות. אומרים חז"ל מכאן שהאישה אינה צרה באורחים יותר מן האיש, שהוא אמר כמח, והיא אמרה סולת. נו, אז סולת זה יותר חשוב, לא? אז תירוץ אחד כבר ידוע בשם המגיד מדובנה. הוא אמר סולת, היא אמרה כמח. אז למה זה כתוב קודם? כמח סולת? אז יש תירוץ אחד מפורסם בשם המגיד מדובנה, שאריה אחד, אחרי שנתיים שהוא הלך עם אמא שלו לכל מקום, יום אחד היא אמרה לו, אריק, מספיק. אתה כבר גדול? לך תצוד. אתה יכול להסתובב איפה שאתה רוצה, אתה המלך. אתה רואה זברה? תפוס. אתה רואה ג'ירפה? תפוס. כולם מפחדים ממך. אפילו בן אדם? אין לך מה לפחד. אתה המלך. בסדר? יצא הילד לטייל, חוזר אחרי צהריים, כולו חיוור. אומרת לו אמא שלו, אריק, מה קרה? אומר, אמא, את יודעת מה אני ראיתי? הלכתי לעיר. את אמרת לי שאין לי מה לפחד, הלכתי לעיר. ראיתי בשער העיר תמונה של בן אדם שקורע את הפה של האריה ככה. ואת אמרת לי שאני לא צריך לפחד? אמרה לו, אמא שלו, טיפשון קטן. אם זה היה דבר נורמלי, לא היו עושים מזה תמונה. עכשיו אתה מבין שזה לא נורמלי, זה היה שמשון הגיבור, זה באמת לא נורמלי. הנורמלי, בני אדם מפחדים ממך. אותו הדבר אומר המגיד מדובנה, סורו עמנו. אתה שואל, אם אינה צרה באורחים, אז למה היא נתנה סולת? פשוט מאוד, סורו נתנה סולת, אז אם התורה כותבת את זה, סימן שבדרך כלל זה לא ככה. אם את זה כתבו, סימן שבדרך כלל זה לא ככה. ככה זה מפורסם בשם המגיד מדובנה. הרב בכור שור, הרב בכור שור, אומר, תסלח לי, כמה בן אדם אוכל לחם בסעודה? הגמרא אומרת שנורמלי אדם אוכל עיסרון, עיסרון, וזה מה שאבותינו אוכלו גם במדבר, עיסרון, עיסרון, והוא אומר, תביאי שלושה שאים, זאת אומרת, לכל אחד פי עשר ממה שהוא צריך. מה הלך פה? למה הוא אמר כך הרבה? פי עשר! תאר לך, אדם אוכל נורמלי, היום, שתי פרוסות, שלוש פרוסות, ארבע פרוסות בארוחה. אז תביא 40 פרוסות, שיוכל. מה יעשו עם זה? אי אפשר לאכול את זה. חשבון שלה, מהכם. יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת זה, אפשרות אחת, קחי שלוש שאים קמח ותעשי מזה סולת. סולת יצא לך רק עיסרון. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, קחי קמח, ותעשי מזה לחם. ואם תשאלי אותי מה הם יאכלו כל כך הרבה, התשובה היא רבחה לבשימה שכיח. תעשי להם הרבה אוכלים טעימים, וזה יגרור אותם לאכול גם לחם, וככה הם יוכלו לאכול הרבה. והאוכל בא תיאבון. אז איך שרה הבינה את מה שאברהם אבינו אמר? ככה או ככה? התשובה היא, הוא אמר כמח, היא אמרה סולת. סימן שהנה הצרה באורחים. אם היא הייתה מבינה שצריך לעשות הרבה מטעמים כדי לגרור שיוכלו הרבה לחם, אז לא היה אינה צרה. עכשיו שהיא הבינה שהוא אמר קמח והיא אמרה סולת, סימן שהיא הבינה, לא לפי מה שהוא התכוון. כך מסביר הבכור שור. הרב גמליאל הכהן רבינוביץ'. הרב גמליאל הכהן רבינוביץ', כל שבוע כבר שולח שאלות מעניינות, אז הוא שואל, בשם הרב ברוך גנות, הרב שמואל ברוך גנות, שואל, כתוב ברמב"ם שביום חם אסור לאכול בשר וחרדל. לא טוב. זה לא טוב לבן אדם, הרמב"ם מלכות דעות. זה חונתה. אז הוא
שואל, ביום שהקדוש ברוך הוא הוציא חמה מן הרתיקה, איך אברהם אבינו מביא להם שלוש לשונות בחרדל? זה לא בריא! איזה מין הכנסת אורחים זה לתת להם לאכול דברים לא בריאים? על זה, אתה אומר זה ערבים, נו, אז מה? הוא עשה להם איזה, זה היה... שיחלקו עם זה. מסוגלים לאכול הכל. אתה אומר מסוגלים לאכול הכל. אז הסבר אחד, הוא אומר, כתוב הרי שאבן טובה הייתה תלויה בצווארו של אברהם אבינו, וכל מי שהיה רואה אותה היה נרפא. אז אברהם אבינו לא פחד, תאכלו, אם יהיה בעיות, תסתכלו לי על האבן ותהיו בריאים, מה הבעיה? אפשרות שנייה, הוא אומר, לפי המדרש רבה כתוב שהמלאכים הגיעו מתי זה היה? בתתוו בניסן. תתוו בניסן זה כבר לא קיץ. תתוו בניסן זה עדיין לא קיץ. חורף נקרא עד אמצע ניסן. ואם ככה, אז היה ימות החורף. אלא שבאותו יום הקדוש ברוך הוא שיחה מן הרתיקה. זה לא נקרא מה שהרמב"ם מתכוון, שבזמן החמה אסור לאכול את הבשר. לפי התירוץ הראשון, מה? מה השאלה שלך? למה לתת להם דבר מזיק? זה טעים! בסדר, אז לא היה במבה ולא ביסלי. אבל בשר וחרדל זה טעים. מה יכול להיות שזה מזיק? תסתכל על האבן ותהיה בריא. מה? הוא היה מסדרית, הוא היה חולה. תסתכל על האבן ואתה מעצמך. יהיה משהו מסתכל. אין חבוש מתיר את המלטור מהסור. דווקא מי שבריא יכול להיות טבעי, אבל מי שפוצע את עצמו לא יכול להיות. אין חבוש מתיר את עצמו. טוב, אז זה נקרא חולי טבעי, שאדם אכל דבר לא בריא. כן, אבל זה אברהם לא יכול להיות. הוא שואל, למה אברהם, שעשה ברית מילה, היה צריך שיבוא מלאך לרפא אותו, למה הוא לא הסתכל על האבן הזאת? זה כן, אבל מי אמר שלא? אז הוא אומר שהאבן הזאת ריפאה רק חולי טבעי, אבל אדם שפצע את עצמו, האבן הזאת לא יכלה לרפא. זה לא הוא עצמו, זה האבן, זה סגולה כזאת, לא? הוא לא רצה להסתכל, הוא רצה שיהיה לו את הכאבים. הוא אומר, הוא רצה שיהיה לו מסירות נפש. מה? איפה כתוב שצריך לסבול? שומע מה הם חולקים עליך? אין מצווה לסבול. יש מצווה לחתוך, לחתוך, כאב, כאב, אבל לסבול. תהיה סנדק בן 30 שמוכן לעשות עצמו ברית מילה, ותראה כמה שהוא לא רוצה שירדים אותו, ורוצה להישאר ער, ורוצה לשבול, ורוצה... בסדר, אבל אחרי גם. מה? אחרי גם. כאן מדובר אחרי, מה? לא זו ברבשים, אני חושב. מה? לא זו ברבשים. 21 כי 30 קריאים. נו. אני 20 שבוע. טוב, מה אתם רוצים עכשיו? עוד תירוצים יש כאן, הוא אומר שאולי, אולי מאז ימות אברהם אבינו עד הרמב״ם נשתנו הטבעיים. כמו שאנחנו אומרים הרבה פעמים שנשתנו הטבעיים. זה יכול להיות שמאז אברהם אבינו זה עוד לא הזיק, ואחר כך זה נהיה מזיק. אפשר להגיד את זה מהפור. מה אפשר? שברגע שהמלאכים הגיעו, מה צריך להוציא חממים ותקרא? מזג אוויר השתנה. לא, אצל אברהם החרדל הוא היה טרי. לא, אני אומר, הרי כל העניין היה. אברהם החרדל הוא היה טרי. יאללה. טוב, מוריי ורבותיי, יש כאן עוד תירוצים, אתם תראו אחר כך. הגענו אל הרב בירנבוים. הרב בירנבוים השבוע כתב הרבה. הרב בירנבוים משתתף איתנו כאן בשיעור כל שבוע. כתוב כאן, המכסה אני מאברהם אשר אני עושה, אומר על זה רש"י, לא יפה לי לעשות דבר זה שלא מדעתו. אני נתתי לו את הארץ הזאת וחמישה כרכים הללו שלא הם, שנאמר, גבול הכנעני מצידון בו אחז דומה ועמורה. זאת אומרת, אני אעשה בלי לה... זה שלא, מה שלא? זאת אומרת, זה כבר שלא, כן? אז למה כשכתוב אצל רועי לוט שלקחו, אז כתוב שעדיין הכנעני אז בארץ, ועדיין זה לא של אברהם. זה כן של אברהם או שזה לא של אברהם? ואנחנו רואים שוב פעם שזה שלו. איפה? אצל סורו, שהוא הלך לקבור אותה, אז שם כתוב שהיה ניסיון, הארץ כולה שלו, והוא לא רוצה לקבור אותה. ומצד שני, הכנעני אז בארץ, זה עדיין לא שלו.
אז מה לעלות? אתה גנב. אז זה כן שלו או לא שלו? הצוות שיוצא באופן שוטה... זה התירוץ של הרב בירנבוים. יש לחלק. מה שלוט גנב, הוא גנב מה שגדל. מי זרע, מי גידל? הכנעני אז בארץ, אז למה אתה גונב? לעומת זאת, מדברים על הגוף האדמה. גוף האדמה, שזה לקבור את שרה, או מה שכתוב כאן, להפוך את סדום, זה הקדוש ברוך הוא אומר, זה שייך לאברהם אבינו, אז זה כבר עכשיו שייך לו. אפשר להגיד שמכאן להם, הקדוש ברוך הוא ידע שזה שלו. לכן הוא דיבר איתו, אבל אברהם, כשהוא דיבר עם לוט, הוא חשב, הארץ לא שלי. רק כשאנחנו נעיף את הכנען, זה יהיה שלי. אברהם חשב את זה, ולכן זה הופיע את הארץ. הקדוש ברוך הוא לא צריך משפטים. הלאה. אני רוצה להגיד לכם משהו. לפני 100 שנה בערך, בהונגריה, יצאה חוברת חודשית. קראו לזה תל תלפיות. וזה נמצא באוצר החוכמה, כמה עשרות חוברות כאלה, חודשית או תלת חודשית. ויש שם גם בענייני הגודז, כל מיני תלמידי חכמים כתבו שם. אז השבוע, זאת אומרת, אני עברתי על חלק מהדברים, אז היה לי בקלסר, השבוע שמתי את זה פה. אני לא יודע איך להתייחס, זאת אומרת, כתוב כאן מי אמר את זה, הרב מורנו, הרב יצחק גרוס מגרניץ', גרניץ'. תשמעו דבר מעניין, זה כל כך מחודש שאני מפחד אפילו להגיד את זה. עמוד 35. אומר, שלמה אברהם אבינו עמד להתפלל על סדום? מה? גריניץ', הוא מאנגליה שלח להונגריה? אולי? גריניץ' זה לא גריניץ'. זה לא גורניץ'. כבודו מכיר כזה מקום בהונגריה? לא, כתבו את זה בהונגריה, השאלה אם זה... טוב, לא משנה, בכלל לא משנה. זו אותה תורה. רבותיי, אז הוא כותב כך, למה אברהם אבינו עמד להתפלל על סדום? יש דין בגמרא שאם כולם מחייבים, יוצא זכאי. אברהם אבינו אמר, אני רואה שכולם מחייבים. אז בסוף התוצאה תהיה שישאירו את סדום. למה? כולם מחייבים, יוצא זכאי. לכן אברהם אבינו עמד ואמר, אולי יש 50 צדיקים, אולי 40 צדיקים, כדי ללמד עליהם זכות, וממילא אפשר יהיה להפוך את סדום. זה כל כך מחודש שאפילו... לא רציתי להכניס את זה בהתחלה לחוברת. אחרי זה אמרתי, אני אכניס, אני אגיד לכם, נראה מה אתם אומרים. זה נוגד גמרא מפורש. גמרא מפורש, זה נוגד, איזה? הפוך. זה שאומר שאם גם אם הדיין האחרון רואה שכולם מחייבים, ולכן הוא עושה את זה זכאי, הוא אולי יגיד זכאי, אסור להם את זכאי. נו. הוא חייב להם את זכאי, והקדוש ברוך הוא יפרה לעצמו. זה נוגד... מה היה והיה, אם אברהם אבינו היה מביא 30-40 בוחרי ישיבה לשם? אם היה לו, היה מביא, אלא לא היה לו. היו מתקלקלים שם. זה תשובה, אבל... היו מתקלקלים. היו מתקלקלים, זה לא היה תשובה. הם לא קיבלו. לפי הוורט הזה, מה עולמת ממעלה? הם לא מכרו לבחורי ישיבה שם. יש בתשובות, זאת שאלה. נכון. לא יודע. רבו יסע, אנחנו ממשיכים הלאה. ולוט יושב בשער סדום. כתוב ישב, באותו היום מינו לשופט עליהם. אז במשנה סרשי מביא וורט עצום של רבי איזל חריף מסלונים. מה פתאום הם מינו אותו לשופט? אדם חדש בא לגור פה פז, ישר עושים אותו שופט? אז הוא אומר, בטח. הם שמעו שהוא הגיע, שאלו אותו מה קרה? אז תחסכת עם אברהם? אמר להם כן. שאלו אותו על מה? הוא אומר, לא יודע, סתם, הרועים שלי הלכו קצת לראות בשדות, ופתאום התחיל צעקות. מה, תספר, תספר. אז הוא אומר, הוא צעק שזה גניבה. נו, ומה אתה חושב? הוא אומר, איזה גניבה? הארץ שייכת לאברהם. אמנם הכנעני אז בארץ, אבל הארץ שייכת לאברהם. ולאברהם אין ירשי, ואני כבר יורש של זה, ואני אומר, בוא'נה, אתה מתאים להיות לנו שופט. עם כאלה סברות, זה מתאים לנו. שב, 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 תהיה שופט. זה אומר רבי איזל חריף. הרב יהודה ברמן,
לפני שנה או שנתיים שלח את הוורט הבא. הוא לא היה כל כך חדש שם. הוא לא היה חדש? מתי הוא היה? הוא לא בסדום כבר במלחמת ארבעת המלחמת. בסדר, אתה צודק. הוא לא היה כל כך חדש, אתה צודק. מוריי ורבותיי, הרב יהודה ברמן, פין ירושלים. תמיד הוא מדבר איתי בטלפון. הפעם הזאת, כנראה הוא עוד... זה לא מעכשיו, זה כבר היה... שנה, בדיוק שנה. לפני שנה, איך אתה יודע? כתוב תאריך? יופי, כן. יופי, אז זה בדיוק לפני שנה. אז הוא כותב ככה, כתוב, שלוט אמר לאנשי סדום, יש לי שתי בנות, הוציאה נא את הן עליכם, רק לאנשים האל, אל תעשו דבר, כי על כן באו בצל קורתי. רגע, זה שהם באו בצל קורתך, זה סיבה שלא נעשה להם דבר? אולי בדיוק הפוך? זה הסיבה שרוצים להרוג אותם. מה אתה אומר פה בכלל? כי על כן באו בצל קורתי. זה בכלל לא... זה הסיבה להרוג אותם. כי הם עורכים וזה נגד החוק בסדום. עוד שאלה הוא שואל, למה הוא רוצה לתת את הבנות שלו? מה הבנות שלו בעסק? מה קשור העניין? הם רוצים את האורחים, אתה אומר, לא, תקחו את הבנות שלי. הבנות שלך אין עליהם שום סעיף אישום. אז הוא אומר דבר נפלא. כשאנשי סדום ראו שיש כאן אורחים, הם כעסו מאוד נגד החוק. הם באו אליו ואמרו, תגיד, תביא את האנשים האלה. אז הוא אמר, רבו ישראל, הם לא אשמים. אני הכרחתי אותם, הם אמרו ברחוב נלין. הם אמרו לא כי ברחוב נלין. ואני אמרתי להם, לא תבואו, אני הייתי אשם בזה. אז לי מגיע העונש, קחו את שתי בנותיי, תעזבו אותם. ומה הסיבה שתעזבו אותם? כי על כן באו בצל קורתי, אני הכרחתי אותם לבוא. אז הם ענו לו, אתה מגיע לך עונש, מה שמגיע לך. אבל גם להם מגיע העונש, כי הם אורחים שלך. ואכן הם אמרו לו, זוז, אתה נרה לך מהם. נעשה לך רעה יותר מהם. גם הם לא יוצאים פטורים. תביא גם את הבנות, תביא גם אותם. זהו. זה כמובן, כל זה לא לפי פירוש רש"י. מה? לא שומע אותך. את לוט עצמו למה לא הרגו? הם יישארו בלי דיין? יהיה אנרכיה. לא יקבלו אורחים. כן. אז למה את לוט עצמו לא הרגו? לא הספיקו, מה? יכול להיות שהם רצו להרוג אותו, אלא שכתוב, הילאו למצוא הפתח. הם פחדו מאברהם. כך כתוב, לא? ניקה אותם בסנוורים. הם רצו למצוא, אבל הם לא רצו את הפתח. אולי הם באמת היו עושים לו אם היה נשאר. הם היו במצב שיכולים. זה סתם דבר מדהים. זה סתם דבר מדהים. רש"י אומר שכל אנשי העיר באו. כל העם מקצה. אומר רש"י, לא היה אחד שמיכה, כולם הלכו. תאר לך מה זאת אומרת, זה היה אזעקה עולה ויורדת. מישהו מקבל אורחים. אורחים בסדום! אורחים בסדום! רחוב ברדיצ'בסקי, 17 קומה שלישית, משפחת לוט. אתה רואה את כל סדום יוצאים מהבתים. אמהות לקחו ילדים עם פיג'מות. רצים, מה רצים? כל העם מקצה. מה? אורחים בסדום. עכשיו, באים, להתחיל לדפוק על הדלתות, ופעם לוט מדבר איתם, מסביר להם, לא עוזר כלום. ואז מה קרה? כולם נהיו עיוורים. הוא שואל, אתה עיוור לך ביתה. לא, וילאו למצוא, אחרי שהם עיוורים, הם ממשיכים לחפש את הפתח. איזה מסירות נפש. חוק זה חוק. יש כאן שאלה יפה. משמע המלאכים אמרו לו, תזכור את הדלת. אם הם לא רואים, תמצאו את הדלת. מה זאת אומרת, למשש אי אפשר? אם יש, בואי, זה אפשר בקלות. אם זה פתוח, זה לא טוב. פרק י"ט פסוק י"ג, כי משחיתים אנחנו את המקום וישלחנו השם לשחתה. כמה מלאכים השם שלח לשחט את העיר? רק אחד, אז למה כתוב שניים? פרק י"ט פסוק ט"ז, ויחזיקו האנשים ויוציאו ויניחו מחוץ לעיר. כמה אנשים עשו את זה? אחד, למה שניים? מהר ימלט שמה, כי לא אוכל לעשות דבר עד בואך שמה. פתאום עכשיו מה? זה אחד, למה? כל השאלות האלה של הרב בירנבוים, ומשאיר את זה בלי תשובה לשיפוטכם בעזרת השם בשבת בבית. הלאה.
וורט נחמד ששלח הרב סלומיאנסקי, רק שהוא לא זכר את הכתובת, ואני חיפשתי באוצר החוכמה ומצאתי. בספר דף על הדף מביא בשם, בשם רב שאול מוישה זילברמן מווירשוב, וירשוב, שבהגעותיו לפרדס יוסף הוא מביא בשם הגאון החידוש הערים זצ"ל, תפילות אבות תקנו, וכידוע שאבות, אברהם תיקן שחרית, יצחק מנחה, אז הוא אמר בדרך צחוס, ומי תיקן ווסיקין? זה הוא אומר, ווסיקין? לוט. אמר על זה הבייס ישראל, לכן כתוב, הוא כמו השחר עלה, ולוט בא צוערה. ואז הוא ביקש מהמלאך, הוא התפעל השם, הנה נא השם, אם אפשר, אם מצאתי חן בעיניך, אולי אני יכול, תשאיר לי את העיר הזאת ואני אלך אליה. מתי הוא התפלל? הוא כמו השחר עלה, זה הווסיקין. ואיפה זה רמוז? ואיפה זה רמוז? כל אחד מהאבות, רמוז התפילה שהוא תיקן, באות השנייה של השם שלו, אברהם תיקן בוקר, יצחק צהריים, יעקב ערב, לוט ותיקין. אז כל זה אבל בדרך צחוס כמובן, כי ברור שכשאברהם אבינו תיקן את תפילת שחרית, אז זה כמובן, לכתחילה הוא תיקן את התפילה של ותיקים. כי... הרב בירנבוים, הוא מדבר אליך ואתה מפריע לי לשמוע אותו. הוא אומר על השאלה שלך בשם האור החיים, כן. מה התשובה? אומר, בגבי שצריה איזה אלה מכשירי השפטה שלו. אם עשו מכשיר, אז הוא לחשוב כאילו הוא לא מציל אותו. כלומר, הוא מסליחה, הוא לא יכל להשאיר עד שהוא לא יציל את זה. נו, בסדר, אבל עשה את זה מלאך אחד. אחד הציל ואחד הפך. לא שניים עשו שני דברים. אין מלאך אחד. מה? אין מלאך אחד. יש עוד מצאתם מהבית, אולי להם הכרת הטוב. היה להם הכרת הטוב, ולכן... אז אחד עשה את זה, אי אפשר ש... אחד הציל את לוט, אין מלאך אחד עושה שתי שליחויות. על כמה שחיתים אין שאלה. אבוי סי, יותר טוב קושייה מרווחת מאשר תירוץ דחוק. הרי אין לנו בעיה, כבר הסברתי כמה פעמים, אנחנו לא שואלים שזה סתירה לפסוק או משהו, אנחנו רק לא מבינים. וזה קושייה עלינו, למה אנחנו לא מבינים? רק אם אומרים תירוץ דחוק, אז הקושייה עלינו יותר גדולה. הרב הסביר את זה. שחיתים אין קושייה. מה? תוספות שואל את השאלה הזאת, או, הרב גרנבוים, אתה לא יודע תוספות. הרב הסביר את זה. גם לא. הרב הסביר את זה בשנים עבר. ותימא דאמרינן מבראשית רבה, דאם מלאך אחד עושה שתי שליחויות, ויש לומר, דכאן לא עשה מיכאל בשליחות אחת, כי אם מעשה אחד שבישר את שרה, וכשהלך משם לסדום, אז הותחלה שליחות אחרת. ודווקא במקום אחד אין עושה שתי שליחויות. ובראשית רבה יש, שרפאל בא להציל את לוט, ורפואת אברהם אינה נזכרת, ואפילו בא, כמו כן, לרפואת אברהם, חש עם הכל שליחות אחת, הרפואה והסלה עניין אחד. הקשה הרב רבל חונון, זהו זה, הקשה הרב רבל חונון, המשמע לישנה דקרא ששניהם הצילוהו כדכתיב, ויחזיקו האנשים בידו, וכתיב ויוציאו, ויניחו מחוץ לעיר. הוא כתיב בתרי, שאמר לי המלאך שבא להפוך את סדום, כי לא אוכל לעשות דבר עד בואכה שמה. אז זה אחד או שניים. כבודו, זה היה קושייה, כן. יש לומר ששניהם הוציאו חוץ לעיר. ומיכאל הלך עמו עד צוהר, וגבריאל היה מצווה אותו למהר. הרב, את השאלה הזאת, השאלה פה בשיעור על ידי הרב, הרב תירץ. מה תירצתי? תירוץ נורא פשוט. כדי להפוך את סדום, צריך להוציא... את הזה. אז עכשיו, ההוא שהולך להפוך את סדום, הוא עוזר לו להוציא את לוט כדי שיוכל להפוך את סדום. ככה רב הסביר. בכל אופן, רבותיי, אז הגורם שעושה אותו להפוך את סדום. מציא פעיבה ומודבט, שואל ומתרץ, יישר כוח, מי הביא את זה? יישר כוח, תזכו למצוות. אני לא רואה, מי הביא את זה? אבוי סי, אנחנו ממשיכים הלאה בעזרת השם יתברך. שאלה גדולה יש, מלח זה טוב או רע? קצת טוב, הרבה רע. עכשיו ככה, היא לא רצתה לתת מלח לאורחים,
ובגלל זה הפכה לנציב מלח. השם הפך את סדום ושם שם המלח גופרית לכל הזהו. משמע שמלח זה דבר ממש... מצד שני, מצד שני. אנחנו יודעים שקורבן חייב להיות עם מלח. ולא סתם מלח, אלא דווקא מלח סדומית. אז זה טוב או רע? מה קורה עם הדבר הזה? משתמשים. מה תכונתו של המלח? עוד דבר, כתוב בפרקי אבות, האומר שלי, שלי, ושלך, שלך, זה מידה סדום. זה מידה בינונית, ויש אומרים זו מידה סדום, ויש אומרים זו מידה סדום, וכך נפסק להלכה, זו מידה סדום. אבל אם אחד אומר שלי, שלי, ושלך, שלי, זה הכי גרוע מכולם. ואם אחד אומר שלי, שלך, ושלך, שלך, חסיד, זה חסיד. אתה יודע מי אומר את זה? המלח. המלח הוא חוסיד. בוא תראה, אם אתה לוקח סיר, שם בפנים מים, וקצת, אני יודע, קצת ירקות, קצת זה, עושה מרק. המרק, אתה תואם אותו? טוב, תוסיף, טוב, תוסיף פלפל חריף. מה יצא עכשיו? כבר אתה לא תטעם את הקישור בכלל, רק חריף אתה תטעם, נשרף לך הפה. אתה יודע מה? עזוב, אל תוסיף חריף, תוסיף סוכר. אתה מרגיש את הסוכר, אתה לא מרגיש את הפה. אז מה נעשה, מה נעשה, מה נעשה? אתה יודע מה? תוסיף מלח. או! איזה קישור טעים! מה עושה המלח? מבטל את עצמו, אני לא קיים יותר. ומדגיש את הטעם של השני. שלי, שלך, ושלך, שלך. אין לך חסיד יותר מהמלח. סמל ואות ודוגמה ומופת למידות טובות. אומר הרב אברהם אטיאס, דיין בבית הדין של הרב קרליץ, אחיו הוא משס, מראשי שס. אז הוא אומר... אז הוא אומר... אבו יסאי, הוא אומר, סדום עשו ההפך. מידת סדום זה שלי, שלי, ושלך, שלי. ואפילו אם שלי, שלי, ושלך, שלך, אז עדיין גם כן זה, אם יש אומרים זה מידת סדום. וזה הלכה, זה מידת סדום. מה עושה הקדוש ברוך הוא? רוצה להראות מה הסיבה שהוא הופך את סדום. הדין של מידה כנגד מידה הוא כדי שאדם ידע מה קרה. אם האדם, הקדוש ברוך הוא נותן סתם עונשים, אז אתה לא יודע מה הסיבה, מה הוא רוצה. הוא אומר, שמע, אני מדבר איתך במידה כנגד מידה, תוכל להבין מה אני רציתי. אז מה הוא עשה? לקח את סדום והפך אותה למלח, כדי לדעת למה הפכו את סדום. תדע לך, מלח זה הדוגמה של שלי, שלך, ושלך, שלך. אומר הרב, זה ממש כל כך יפה, אה? הוא עוד מעריך פה הרבה בפרטים וזה, הכללי זה מה שאמרתי לכם, תסתכלו בפנים, זה מעמוד 40 עד עמוד 44. שלח לי את זה השבוע. האמת היא שהוא שלח עוד מאמר שדילגתי עליו, כי פחדתי שלא נספיק כבר מאוחר היום. סוד המלך בסדום, זה ספר? סוד המלך בסדום, זה המאמר שהוא כתב, הרב אברהם אטיאס. יפה מאוד, יפה מאוד. הוא אומר, למלח יש שלוש תכונות חזקות. אחד, הופך כל תבשיל תפל למותאם. שתיים, הוא מוציא את הרע מתוך המאכלים. אם יש לך דם, הוא מוציא את זה החוצה. ועל ידי זה הופך את המאכל להיות ראוי לאכילה. דבר שלישי, הוא מאריך את החיים של הירקות. של כל דבר. משמר, זהו זה. מאריך את החיים, זה נקרא משמר. הוא פשוט נותן את עצמו ועושה רק טוב לאחרים. לכן הקדוש ברוך הוא הפך את סדום למלח שידעו על מה היא נהפכה. טוב, אתם תראו את הפרטים של המאמר הזה, אתם תראו אחר כך. עכשיו, אנחנו חוזרים בעצם לתחילת הפרשה, אבל זה קשור גם למקום שאנחנו עומדים עכשיו, בהפיכת סדום ועמורה, על זה שמלאך אחד לא עושה שתי שליחויות, ולכן המלאך אמר ככה, והזה ככה, כל. מוריי ורבותיי, תשמעו דבר נפלא, אבל נפלא ביותר.
השם בא לבקר את אברהם, זה היה לפני שהמלאכים באו או אחרי? לפני, אז בשביל מה בא המלאך לרפא את אברהם? השם כבר נמצא, שולח מלאך, זה לגמרי מיותר. השכינה נמצאת פה. השם בא לבקר את אברהם, זה לא בדרגה רגילה של מה אדם שוכב בתל השומר. השם בא לבקר אותו. שכינה, מצב כזה של, לא יודע מה, זה ברור, זה בדרגה הרבה יותר גבוהה. אז אם השם פה, זה מה המלאך הזה? שאלה שנייה, למה אין מלאך אחד עושה שתי שליחויות? למה? אנחנו לא מלאכים, אנחנו בני אדם, כל אחד מאיתנו עשה היום 10,000 פעולות. אז מה העניין שמלאך לא יכול לעשות שתי שליחויות? התשובה היא, הוא כן יכול, הוא כן יכול. אבל כמה שהאדם יותר עשיר, יש לו יותר משרתים. אדם שלא עשיר, אז הוא עושה לבד. ואם הוא עשיר, יש לו משרת. ואם הוא עשיר מאוד, יש לו 10 משרתים. למה? כי... למה לא? ההפך, זה מראה על עושר. פעם שהייתי ילד היה שיר, לו הייתי רוטשילד. אז לו הייתי רוטשילד, אז שם בשיר היה, ויהיה לי בית גדול, בית מאבן, ויהיה שם 3 שורות מדרגות ליד הקיר. באחת רק עולים, בשנייה רק יורדים, והשלישית לא תוביל לשום מקום. רק שידעו שזה ביתו של גביר. יפה, אה? כי אחותי הציגה את זה, הייתי ילד, אחותי הציגה את זה בבית ספר, אז אני זוכר את זה. לא, הייתי רוטשילד. כן, כן. שעה, די. מאז עד עכשיו הוא לא נהיה את הרוטשילד, אז מה אתה שר כל כך הרבה? הוא תכף ידפוק על פעם. רבוי זי. להבדיל בין קודש לחול, בין הטמא לטהור, בין כל מה שצריכים להבדיל, מלכות של הקדוש ברוך הוא, אין מלאך אחד עושה שתי שליחויות. למה שתיים? מה קרה? לא, כן. הוא יעשה את זה, הוא יעשה את זה. יש, יש. ריבועי ריבועות מלאכים. המלכות של הקדוש ברוך הוא זה בלתי מוגבל. אין מלאך אחד עושה שתי שליחויות. הבנת? אתה תלך, תחזור, זה הכל. אתה תלך, תחזור, תעשה, זהו, אין. אומר אם ככה, אומר אם ככה, בני איסוסכו, אז מה זה הדבר הזה שהמלאך שבא לרפות את אברהם, הוא בעצם הציל את לוט. אין מלאך אחד, לא, לא, זה לא שתי שליחויות. זה הכוונה, בסדר, כל התירוצים שתגיד, חסר מלאכים? תגיד עוד תירוץ, ועוד 3 תירוצים, ועוד 10 תירוצים. חסר מלאכים? לא רצו להפיח את אברהם. לא, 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 לא. אז אתה יכול להגיד על הכל. אז אתה יכול להגיד על הכל. תביא 2. אז תביא, רק 1. אומר הבני איסוסכו, לוט, בשביל לוט לא היו מוציאים מלאך מהשמיים. הוא לא ראוי לזה. והקדוש ברוך הוא, יש מידת הדין והיא מקטרגת, הוא לא יכול להתעלם. ככה הוא קבע חוקים, שיש מידת דין, צריכים לענות לה. ומידת הדין אומרת, מי זה לוט? בשביל לוט לא הוציא מלאך מהשמיים ל... מה עושים? אמר הקדוש ברוך הוא, לא, זה לא בשביל לוט, זה בשביל אברהם. אבל גם הוא מגיע. אמר לו, תשמע, אתה הולך לרפא את אברהם? חלק מהרפואה של אברהם זה גם להציל את לוט. אז תציל גם את לוט. באמת לא היה צריך את המלאך הזה בכלל בשביל אברהם. כי הקדוש ברוך הוא בא. אבל זה הכל היה בשביל להציל את לוט. כך מסביר הבני איסוסכו. איזה עמוד זה? מעמוד 45 עד עמוד 47 ו-8. זה השאלה הראשונה. כן. עכשיו, ויזכור אלוקים את אברהם וישלח את לוט מתוך ההפיכה, אומר רש"י שלוט ניצל מההפיכה בזכות מה? בזכות שהוא לא סיפר על אברהם, כשאברהם אמר שזה אחותו, הוא לא אמר שזה לא אחותו של אברהם. זה הזמן שלו. שאלה גדולה, ומה, עכשיו הוא הכניס אורחים, אתה לא מתייחס לזה? במסירות נפש הכניס אורחים, אתה לא מתייחס לזה? אומר על זה הרב בנימין מקריית ספר, בשם אבא שלו, תירוץ פשוט. מה אתה מתייחס לבן אדם שהוא מאוד אוניברסלי, מאוד, איך זה נקרא? איך זה נקרא היום, להיות נחמד כזה ולהתחשב בכולם. אמפתיה. אמפתיה, הוא מגלה אמפתיה לכל אדם. הוא לא מאמין בכלום, הוא אתאיסט, הוא זה, אבל הוא מאוד בסדר. סימפתי, לא אמפתי. סימפתי, למה אמפתי? לא, אני לא מתכוון לא לסימפתי ולא לאמפתי, אני מתכוון ל... הומני. הומני, תזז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 ז
הוא בעד שכולם יחיו, למה לא, והוא זה, והוא ככה, והוא ככה. מה אתה אומר, יהיה לו שכר על זה? הוא לא עושה את זה כי השם ציווה, הוא אפילו לא מאמין בהשם. ממילא התשובה היא פשוטה, מה אתה שואל אותי? אתה אומר כי הוא לא ישין על אברהם? עכשיו הוא הכניס אורחים. התשובה היא כן, כשהוא היה עם אברהם, הוא עוד האמין בהשם. מה שהוא עשה זה היה מצווה. למה הוא עזב את אברהם? אי אפשי באברהם ובאלוקיו, אה? השיע עצמו מקדמונו של עולם. נו, ואחרי זה הוא מכניס אורחים. אז למה הוא הכניס אורחים? כי הוא אומני. לבריאות, שיהיה אומני. יש אומני ויש ריאלי. לא קשור. מזה לא יהיה לו כלום. הרב סלומיאנסקי שלח תירוץ על השאלה הזאת, תירוץ פצצה. מה שאלת? הוא עכשיו הכניס אורחים, למה? הוא אומר, תשמע, אתה יודע מה הכוונה שהוא לא ילשין על אברהם שזה לא אחותו? אתה יודע שמי כן הייתה אחות? שלא. אברהם קיבל מיליונים בגלל שהוא אמר שזה אחותו. ולוט, זו באמת הייתה אחותו. אז הוא היה יכול להגיד, זה לא אחותו, זה אחותי. הוא היה אומר את האמת והיה לוקח את כל הכסף. ועד את זה שהוא לא אמר, ועד זה מגיע לו במצח הגדול. זה לא שהוא לא הלשין שהיא לא אחותו של אברהם. היא כן הייתה אחותו שלו. הוא היה יכול לקחת את כל המיליונים. אם רק היה פותח את הפה. אני מוכרח לעצור כאן את השיעור, אני מצטער, אני, יש כאן עוד הרבה דברים יפים, אבל אני ממהר. היום לצערי הרב אני ממהר, אתם תראו את ההמשך בבית. אולי עוד מילה אחת, יש כאן וורט מאוד יפה, מאוד יפה, של, של גם כן במשנת רש"י. טוב, את זה, את זה לא, מה כן, מה כן, מה כן, אתם תראו את ההמשך לבד, בסדר. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיך, ונקבל להם תורה ומצווה של נאמר, אני אומר את החי צמא הציבור, יקדים תאירו ויעדים. אדם ויקדש מהבא, אמן.